מספר את הגמרא על מעשה מיוחד, מעניין מאוד. במסכת שבת דף י"ג עמוד א', תלמיד אליהו, מעשה בסל מדרכות, היה תלמיד חכם גדול, ששמע הרבה, למד הרבה משניות, וקורא הרבה, למד הרבה מיקרו, חומש, חמיש חומש תוירו. ושימש תלמידי חכמים הרבה, ושימש תלמידי חכמים, אנחנו רואים כמה שזה חשוב לשמש תלמידי חכמים, להיות מהמשרתים שלהם. ומייס בחצי יום הוא מת בגיל מאוד מאוד צעיר. בגיל צעיר, לא יודע, בגיל 35 אולי, מה זה חצי אמר? כתוב ימי שנוסעינו בהם 70 שנה, אז מה זה בחצי? אולי בגיל 35. אומרת הגמרא באויס, אשתו אינו יטלף תפילוב. אשתו לקחה את התפילין, את התפילין שלו שהוא היה מניח על הראש, על, היד, על הידיים. הרי כתוב שמי שמניח תפילין, כתוב בישעיהו, והשם עליכם יחיו. והיא לקחה אשתו של אותו תלמיד חכם גדול, שישב ולמד ושימש תלמידי חכמים. אתה שומע? אז הוא מספר את הגמרא, ומחזרתו בבוטיק נסיוס ובבוטיק מדרושוס. היא הייתה מסתובבת בבתי כנסת ובוטיק מדרש, ואמרו להם, היא הלכה לתלמידי חכמים והייתה אומרת להם, סיבתי ריקו חייכו ואירך יומכו, שמי שעוסק בתוירה הקדושה יש לה ריחוס יומים. אומרת האישה לתלמידי חכמים, באי לי ששונו הרבה, בעלי למד כל כך הרבה וקורו הרבה, ושימש תלמידי חכמים הרבה מפני מה מייס מחצי יום, אבל למה בעלי מת? כל כך אני אלמנה צעירה, אומרת הגמרא, ולא יכול עוד או מחזיר דבר. ואף אחד לא ענה לה, לא ידעו מה לענות לה, לאותו אישה שבאה מספרת שבעלה היה כזה תלמיד חכם, כזה צדיק, למה מגיע לה להתלמד בכל כך גיל צעיר? איי, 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 פעם אחת נסרחתי אצלו. מספר אליהו, פעם אחת התארחתי אצל אותו אישה אלמנה, ואויסו מסיכו, כל אויסו מאירו, אמרתי לו, אומר אליהו, ביתי, אומר לה, בימי נידוסך, מתי שהיית נידה, מה הוא אצלך? איך הוא היה, איך הייתם ביניכם? אמרו לי, אומרת האישה, חס ושלום, חס ושלום, אפילו באצבע קטנה לא ינוגע, הוא לא נגע בי אפילו באצבע קטנה, הוא שמר. ואז שואל אותה אליהו, בימי ליבונך, מה הוא אצלך? בזמן שהיית לובשת את הבגדים הלבנים, מה היה אז? אז הישיבה, אוכל אימי ושוסו אימי ויושן אימי בקירוב בוסור, הוא שכב איתי בקירוב בשר ללא בגדים, ולא יולסו בדייתו על דובר אחר. אז אומר לו, אומר אליון, אובי לו תשע, ואומרתי לו, בורו חמוק עם שערוגוי, שלא ינוסו פונים לתוירו, הוא לא נעק עובד בתוירו, שריום רוטוירו ולישו בנידס תומוסו, לא הסיקרה, ועצם העניין שהוא שכב איתך בקירוב בוסו, למרות שהוא לא עשה שום דבר, עצם העניין הזה הוא כבר בעייתי, ולכן ברגע שהקדוש ברוך הוא הרג אותו, וכמו שכתוב, אלישו בנידס תומוסו לא הסיק רב, כן, אומרת הגמור, כי עושה רב דימי, כאשר הגיע רב דימי מארץ ישראל לבובל, אומר, הוא בא לישיבה, אומר, מי תוחד דאבוי? הוא אומר, אתה מתחוכם, הוא ישן איתה במיטה אחת, היא הייתה רחבה, מיטה זוגית, אבל הוא לא נגע בה. במערובה אומרה, בארץ ישראל אמרו, אומר רב יצחק בר יוסף, סינור מפסיק בינו לבינו. היא לבשה איזה מכנסיים קצרות שכן, שהם לא היו ממש בקירוב בשר, אלא היה איזה משהו שהבדיל. אבל למרות הכל, היה כאן בעיה בהתנהלות שלה ושלו. ואומר לה אליהו שבגלל המעשה הזה, למרות שהוא היה תלמיד חכם גדול, הקדוש ברוך הוא הרג אותו.